ערב טוב. אנחנו בחלקו השני של הראיון המיוחד שלנו עם אמא קליין ועידו זיו, חלק מחבורת הנערים והנערות שהצילו את היישוב שלהם מהרעלה הקטלנית וחשפו את האחראים לה. אמא, הסיפור הזה הפך אתכם למפורסמים מאוד בכל המדינה, אבל בכיתה שלכם הייתה דמות מפורסמת נוספת. נכון, יובל הופמן, את אומרת. הבת של בני, ראש המועצה. היא הייתה מעורבת בסיפור הזה למן ההתחלה? אפשר לומר שכן, כי כמו שכולם יודעים, היא גנבה את השיר הכי מפורסם שלה משאולי בגלל שהוא נעלם. ברור שהיא לא ידעה על אבא שלה, אבל היא ניצלה את מה שקרה. סתם בסדר, מגיע לי מישהי כמוני. זה אתה כתבת? זה חלק ממשהו שאני מנסה לכתוב. עוד לא ממש סגור על עצמי. אתה רוצה לשיר אותו בעצמך? לא, ממש לא. אני ובמה לא בדיוק הולכים ביחד. אז אולי תביא אותו ליובל שתשיר אותו. היא כל הזמן אוכלת אור שהיא רוצה להיות זמרת. תני לי משהו לעבוד איתו, אני צריך חומר. לעת מקורי שלך. מה קורה עם זה? אבל אני כתבתי שיר וחשבתי שאולי זה ימצא חן בעינייך ותרצי לשיר אותו. אז אני משאיר לך את זה בלוקר. יש פה גם דף עם המילים. יש לי כבר משהו מתבשל. קדימה, זו עכשיו או בגלגול הבא? ועכשיו אני שמחה להזמין לבמה את הכוכבת שלנו לביצוע מיוחד של שיר השנה, פרי עטה וכישרונה. קבלו את יובל! בטח לא אותך ולא רוצה את כל היתר. רוצה אחד כזה, אמיתי לא מתחזה, כמו יעלום בכתר. יובל, זה השיר שני. יותר מסתם בסתר מגיע לי מישהו כמוני. מה זאת אומרת גנבה לך את השיר? אני לא מבינה. זאת אומרת שלא היא כתבה את השיר, אלא אני. ההבדל היחיד הוא שאני הכרתי לא מישהי כמוני. אבל זה לגמרי שלי. רגע, אני לא מבינה. יובל אמרה שהיא כתבה את זה. היא משקרת. תגיד, למה הלכת אליה? אתה יכול להאשים רק את עצמך בכל מה שקרה. אני לא רוצה לדבר איתך, את בן אדם ראתה, תעזבי אותי. חשבת מה יכול לקרות לקריירה שלי אם יגלו על השיר הזה? מה אכפת לי מהקריירה שלך? שולי, אני לא מבינה מה אכפת לך, זה לא כאילו אתה מתכוון לעשות עם זה משהו. אתה לא חשבת על להופיע מוקל, לא חשבת על להקליט משהו ולשלוח לסוכן, אתה פשוט כותב סתם לעצמך, לבד. זהו. אני לעומת זאת, זה החיים שלי, אתה מבין? זה החלום שלי מגיל אפס. וזה סוף סוף קורה, אז מה זה משנה מי כתב את השיר הזה? כי זה לא צודק, זה שקר. זה שקר אם אתה קורא לזה שקר. וזה צודק? כי זה הדבר הכי טוב שקרה לי אי פעם. עזוב, תשאו לי, די, זה נגמר. אף אחד לא מתכוון להאמין לך. תמשיך בחיים שלך ותן לי כבר להמשיך בחיים שלי. אחרי מה שעברנו, מי יכול עלינו? היובל לעשות? אין מצב. כנראה שיש מצב. צודקת, ופתאום הבנתי את זה. צודקת ממה? שאני כלום. אתה בטוח שאתה רוצה לוותר? אני חושב שכן. אם זה כל כך חשוב לה, אז סבבה. שתקבל את השיר שלה. אם אני ארצה, אני אכתוב עוד 100 שירים כאלה. שאולי, איזה גדול אתה. אני מאוד שמחה שאתה אומר את זה.
בסוף זאת צריכה להיות החלטה שלה אם היא רוצה להיות שקרנית או לא. אני זרמתי הלאה. שוני, מספרים לכולם. מספרי מה? את האמת למישהו כמוני. זה שגנבתי לך אותו, על זה ששיקרתי, על... אתה יודע, אחרי מה שקרה עם אבא שלי, אני פשוט לא רוצה להיות כמוהו. זהו. רציתי שתדע לפני כולם. אז איך היא גילתה באמת את האמת על אבא שלה? זה היה בגלל שטות שאנחנו עשינו. אנחנו חשבנו שאנחנו יכולים להפיל את בני בקלות, אז השתמשנו ביובל אפילו בלי שהיא יודעת. הסיפור הוא שהיא נחטפה, וכדי שישחררו אותה, הוא יהיה חייב להודות בכל, כמו הסחיטה. רק זה יכול להשפיע עליו. מה, את רוצה לספר לה? ממש לא. היא לא תאמין לנו וגם ישר תרוץ אליו. היא צריכה להגיד את זה איכשהו מבלי שהיא באמת מבינה על מה היא מדברת. איך? אודישן. נגיד לה שהיא באודישן לאיזה תפקיד בסרט, והיא צריכה להיבחן לסצנה של סחיטה. אנחנו נכתוב את הטקסטים, דניאלה תצלם את זה, ונשלח את זה לבני. טוב. הם אמרו שהם לא שחררו אותי מכאן עד שתודה בהכל. בשוד, בכסף שגנבת מכולם, בהפללה וברעל. הם אומרים שיש לך עד היום בערב להוציא הודעה עם כל הסיפור לעיתונות, אז בבקשה תעשה את מה שהם אומרים. אני ממש פחדת, הם רציניים. אז מה זה מוזר לעשות את הטקסט שאני לא מבינה את כל הסיפור? כאילו, הרלות, שודים. אני לא מה הסרט הזה בכלל. כן, באמת נשמע מאוד מוגזם. חדרת שאנחנו צילמנו תשובה? אתם לא כאלה חכמים כמו שנדמה לכם, אתם לא שמים לב לפרטים. בהתחלה חשבתי שזה אמיתי. היא הייתה מאוד אמינה. כנראה שכל החזרות להצגה עשו את שלהן. כבר הייתי בדרך להתקשר לגיורא, אבל אז שמעתי בבקשה תעשה את מה שהם אומרים. ידעתי ששמעתי את היתוש הזה מתישהו, ואז נזכרתי. דרך להרחיק אנשים מהמקום שבו יחביא את הכסף. לבריאות. אוי, תדע. עכשיו שהצטלנתי מהחדר הזה, כל הלחות שם. אין לי מושג איך עליתם עליי, אבל זה היה לי די ברור שהכל מבוים. אתם יכולים להשאיר רק את עצמכם. נראה לי שעכשיו ליובל יהיו עוד המון מעריצים. היא כבר לא רק זמרת, היא גם הצילה אותנו. ואת כל השמורת. יובל? אבא, בבקשה תשחרר את כולם ותחזור הביתה. אנחנו יכולים עוד לפתור את זה. אבל את לא יודעת מה את מספרת בכלל. אז תסביר לי, אבל קודם שחרר את רותי ואת מוטי. ותחזיר את כל הכסף. תבואי לפה, אני מבטיח שאני אסביר לך הכל. איפה אתה? אני בשטח הפתוח ליד האורוות. עוד 20 דקות מגיע לפה מסוק, לוקח אותי. אותנו. אנחנו נוכל להתחיל חיים חדשים במקום אחר, עם 20 מיליון שקל, יובל, בואי. מה זה לא כסף שלנו? זה לא שלנו? איך את חושבת שהיאקובסון הזה נהיה מיליארדר עם בנק משלו, אה? זה היה חשבון המשפחה שלך. החשבון סבא וסבתא שלך. היינו משפחה עם אדמות ונכסים, עד שהוא הגיע וגנב לנו הכל. הוא שיקר, הוא רימה, הוא ניצל אותנו. ההורים שלי היו אנשים טובים, תמימים. הם לא הבינו מה הוא עושה עד שנהיה כבר מאוחר מדי. הוא עשה מיליונים עם האדמות שלנו, ולנו לא נשאר כלום. בסך הכל רציתי להחזיר את הכסף שהוא גנב לנו, זה הכל. אז הצלחת. נקמת בו, אבל למה להרעיל את כל השמורת? מה הם אשמים במה שיעקובסון עשה, תגיד? הם כולם אשמים! הם כולם אשמים! אחרי שהוא גנב לנו הכל, אמא שלי התחננה שיעזרו לנו, אף אחד לא צייץ, הם כולם פחדו ממנו. את יודעת מי גר היום באשמורת? הילדים של כל אלה ששתקו. כבר שנים אני מתאפק שלא להקיק, שאני נזכר שאני ראש המועצה של המקום הארור הזה. אבל הייתי חייב להישאר בתפקיד שאני אוכל לעשות מה שאני רוצה באזור האסור. אבל כל זה הולך להיגמר, כי הממטרות הגאוניות שלי מפזות עכשיו רעל וריכוז מאוד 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 גבוה בכל היישוב בלי שאף אחד ישים לב. ובעוד 20 דקות הרעל הזה הולך להגיע למסה קריטית ובלתי הפיכה שיהפוך את המקום הזה לשממה מורעלת. אי אפשר יהיה לחיות פה עוד 20 שנה. אבל הממטרות אפשר פשוט לזכור, לא? לא את אלה, יש מחשב מרכזי ששולט בהם במוטף של המועצה ואחר... דברים שלך שהיו שם אפילו לא שמו לב. והקוד של מה שמפעיל אותו וסוגר אותו נמצא עליי, אז ככה שאי אפשר פשוט לסגור אותו, לא. אבא שלך יותר חכם מזה. יובל. בני, תוריד את האקדח! אל תזוז מילימטר! אני סיימתי איתם, אותו אכפת לי! אבא, אני רוצה לבוא איתך. מה? באמת? מעולה. מולי, יובלי, אני ידעתי שהרגע הזה יגיע, שתבין שמשפחה זה לפני הכל. אני אופי איתך, אבל בתנאי אחד. תפסיק את ההרעלה הזו. נברח עם כל הכסף, אבל
אל תרוס את כל השמורת. לא, לא, יובל, את לא יודעת מה מדברת, אני מתכנת את הנקמה הזאת כבר 20 שנה. אבא, אם אתה לא מפסיק את זה עכשיו, אני לא באה איתך, ואתה לא תראה אותי יותר בחיים, אז בבקשה. בסדר. בסדר, את היחידה בעולם שאני יכול לסמוך עליה. אני אתן לחברים לפח פה את הפתק. גיורא, יש לו עוד אקדח. בני, את הוציא... אבא? אבא? אבא, מה קרה? הם ירו בו, אבל רק ביד. כשקוראים את פרטי כל הפרשה הזו, מה שבאמת בולט זה שיש כאן מעורבות של כמעט כל המבוגרים באשמורת, כולל ההורים שלך, וזה, אם אני מבין נכון, השאיר אתכם לבד לגמרי כמעט. בדיוק, לכל אחד היה משהו להסתיר. אחר כך הבנו שהכל קשור גם לשוד, גם להרעלה וגם לחטיפה, אבל הם לא ידעו את זה אז. וזאת הסיבה שלא הלכתם למשטרה בשום שלב? לא יכולנו לסמוך על אף אחד. בני השתמש בכולם. והוא סידר שלכל אחד יהיה מה להסתיר. איך באמת עבדה הרשת הזאת שהוא בנה? מה כל אחד ידע? ההורים שלנו ידעו על השוד ועל זה שהם צריכים לקבל כסף, אבל הם לא ידעו יותר מזה. אלישר, שהיה מפקד המשטרה, חשב שהוא זה שרצח את אוריה, ובשביל שפיזנטי לא יספר את זה, הוא היה צריך לעשות בשבילו משלוחים של חוויות, אבל הוא לא ידע מה יש בתוך החוויות האלה. גיורא, שרצה את התפקיד של אלישר, ידע שהוא מפליל את האיש הלא נכון ברצח של אוריה, אבל זה בעצם התנאי שפיזנטי נתן לו כדי לקבל את התפקיד החדש. ודובי, שהיה בעצם הסגן של גיורא, הוא רק רצה שיתייחסו אליו בכבוד, אבל פיזנטי ניצל את זה, והשתמש בו לכל מיני דברים, הפך אותו למרגל בתוך המשטרה. דובי, אם יש לך איזשהו הסבר למה שעשית, זה הזמן. אין. הבנתי. מכיתה א', זה תמיד אותו דבר. דובי הטמבל, דובי שלא יכול לעשות שום דבר. גם אתה באמת לא שמחת עליי אף פעם. ופתאום הוא הגיע, פיזנטי. נתן לי לעשות דברים גדולים, שמח עליי. רוב הזמן. והאמין בי. פעם ראשונה בחיים הרגשתי שווה. אתם לא יכולים להבין מה זה אומר בשבילי. הוא היה מתקשר אליו ואמר לי, דובי, אני צריך אותך. לא לך תעשה לי קפה. צריך אותך, אותי! הייתי הולך בשבילו עד סוף העולם. גיורא, אתה יודע מה צריך לעשות. דובי, דמתי. התנהלת בצורה מבישה שאינה ראויה לשוטר. מעלת בתפקידך וסייעת לפושע. שכחת את כל הערכים שלך, כשוטר ומשרת ציבור. אתה מפוטר מיידית ממשטרת השמורת, ויש ניידת שמחכה לך בחוץ להמשך חקירה במטה המחוז. ארי, כך שלי, עבד אצל פיזנטי, כי הוא חשב שאבא שלנו היה חייב לו כסף. אז הוא רצה להחזיר ככה את החוב. איפה הם, אריק? איפה אבא? איך אתה קשור להכל? מה? הצלחת להסתיר ממני ולשקר לי כל כך הרבה זמן, אבל זהו. זה נגמר, שמעתי אותך עכשיו מדבר עם אבא. עם אבא שהייתי בטוח שניתק איתנו קשר ונעלם. שמעתי שאתה עובד בשביל פיזנטי, שרוב הסיכויים קשור לחטיפה של החברים שלי. איך עשית דבר כזה, אריק? זה שתספר לי הכל עכשיו. אחרי שהוא נעלם, גם אני הייתי בטוח בדיוק כמוך שלא נראה אותו יותר. אחרי חודשיים בערך, קיבלתי ממנו טלפון באמצע הלילה. הוא לא יכול היה לדבר הרבה, הוא... רק אמר שהוא מצטער על כל מה שקרה, שהוא הסתבך במשהו ממש רציני. הגיע אליי הפיזנטי הזה לטוסטר. הוא שאל אותי איפה אבא. הוא אמר שאם אני יודע איפה הוא ולא מספר לו, אז עידו ממש הביל אותי. אז הבנתי שאבא בעצם ברח ממנו. עובד בשבילו. עבדתי. גרמתי לו להבטיח לי ש... אם אני אעזור לו בכל מה שהוא צריך, הוא... הוא לא יתקרב אליך. הוא
הוא ידע שפיזנטי עושה איזשהו משהו לא חוקי באזור האסור, אבל לא היה לו מושג מה. ובעיקר, אף אחד לא ידע שבני עומד מאחורי זה. חוץ מחדווה ופיזנטי, שעזרו לו ישירות. כן, למה באמת חדווה עזרה לבני? הם למדו ביחד בכיתה, ומסתבר שהיא גם הייתה מאוהבת בכל השנים האלה. הוא פשוט ידע איך לנצל את זה. יום, חדווה. בכולם היא תמיד מטפלת, מבשלת משקה ועוזרת. אבל כשבני מגיע, היא שוכחת מהכל, נמצאת תמיד איתו ובטוחה שהוא כל יכול. הבטיח לה כסף ושהם יהיו ביחד, דברים כאלה. זאת באמת הייתה התוכנית שלו, לשחרר אותה ושהם יטוסו לחול עם כל הכסף. שזה היה בעצם הדבר הכי מוזר, כי זאת חדווה מהטוסטר. היא נחמדה כזאת, והיא כמו דודה של כולם. אף אחד לא ידע עליה את האמת. לקוחות חדשים מקבלים טוסט ראשון, on the house. תודה, תודה, וזה באמת ממש נדים מצדכם, אבל אנחנו לא ניקח בלי לשלם, ברור. אל תדאגי, יש לי מוח קרימינלי. אני גורמת ללקוחות החדשים שלי להתמכר לטוסטים שלי, ואז מי שמתמכר לא מבטא, מי שלא מבטא בא כל יום. היי, חדווה, נעים מאוד. איך באמת גיליתם עליה את הדברים האלה? קיבלתי שיחה לא מזוהה. ביקשו ממני להגיד שראיתי אתכם. ואז איימו עליי ועליכם. אמרו לי שאם אני אספר כל מה שראיתי, אז יפגעו בכם ו... ישמיעו לכולם את ההקלטה ויגידו שאני אחראית לזה. קרמלה, אני אתקשר אלייך. את זיהית את הכל? אני לא יודעת, זה היה כל שעיבדו אותו. אבל זה בטוח הייתה אישה. אישה? אותה דווקא אני מכיר. כלומר, לא באמת מכיר, היא המפעילה שלי, היא הייתה מתאמת בין העברה של החביות. יש לה אפילו את הטלפון שלה. באמת? אתה יכול לתת לנו אותו? הבעיה היא שהיא לא עונה אף פעם. חוץ מכשצריך לתאם העברה חדשה. שאני מטומטמת? יש לכם 5 שניות בדיוק להגיד איפה כל הכסף. הרוב פה בארגזים למטה, ושלא הסתכלת בכלל. דרך! היי! אתם עוד לא גמרתם איתי. דנדי! מה קרה? ברח לך חבר? אתה בכלל עושים הצגות, שכחת אצל מי אתה עובד? הפוך. סוף סוף נזכרתי בשביל מי באמת אני צריך לעבוד. מה? בשביל תושבי השמורת. למה עשית את זה? מי את בכלל? זבי, את לא תביני. העולם הרבה יותר מסובך ממה שאת חושבת. אל תדאגי, תשלם על מה שהיא עשתה. נחיה ונראה. מתי גם אתם גיליתם את האמת על ההרעלה הזו? רק כשמצאנו את אריה דלב ושאולי, אז הם סיפרו לנו הכל. אז הייתי בטוחה שגם אתם גיליתם על ההרעלה. ממש לא, מי חשב על זה בכלל? רגע, אז פיזנטי מרים את המים בכוונה? עם אל ישר כל השנים האלה? כנראה זה מה שהוא מעביר בחביות. רעל. אנחנו די בטוחים שמעורבים בסיפור הזה גם עוד אנשים. קיורה. למשל. אז לפני כן לא היה לכם שום מושג? לא, אנחנו חקרנו את החטיפה שלהם. אנחנו ניסינו להבין מי עשה את זה ואיפה הם נמצאים. לא ידענו שום דבר אחר. הבנתי שדריה כתבה יומן, שאתם מצאתם. גם ביומן הזה לא היה שום רמז לכל הסיפור הזה? לא. הדבר היחיד שהבנו משם זה שאסור לפנות למשטרה. זה הדבר היחיד שהיה שם. כן, אבל גם הם וגם אנחנו בסופו של דבר הגענו לאותם אנשים. פשוט חשדנו בהם בדברים אחרים. אחרי שגילינו את התמונה, התחלנו לחפש רמזים. אמא ביקשה לשמוע שוב את ההודעה שהשארת לי בנייד. זה בקשר חירום, אני חושבת שתחזור להשימה שיכול. ההודעה שסיננתי ואז היא שמה לב לפעמון של אלישר. אז עשינו ביקור במשרד שלו. גם אנחנו.
אז אולי זה מסביר את זה שמצאנו שם את המצלמה שלך. לא, אני איבדתי אותה ברכב של אלי ישר בלילה שנחטפנו. אז הוא מצא אותה ולקח אותה אליו בלי להגיד כלום? לא יאמן. ובמצלמה הזאת ראינו את התמונה של הבית הנטוש. אבל למה הלכתם לשם? כי שאולי מצא במשרד של אלי ישר מפה של קוצנרת המים של השמועות. ונחשו לאן מוביל הצינור הראשי. ואז הלכנו לשם ופגשנו את הזקן הנחמד ההוא. נחמד? הוא היה ממש מפחיד. כן, הוא איים עלינו. יום, זה מטרף. אנחנו היינו באותם מקומות שפגשנו אותם אנשים. אנחנו היינו בטוחים לאיזה רגע שאתם נמצאים במרתף של הזקן. היינו שם, ולא מצאנו כלום. אבל אז קלטנו באר, מחוץ לבית שלו, ושם מצאנו אקדח. אמא ועידו, תודה רבה לכם על הרעיון המיוחד הזה כאן באולפן. אין ספק, מדובר באחד הסיפורים היותר מפתיעים שאני שמעתי. אני רק מקווה, כמובן, שפיזנתי בסופו של דבר יתפס. כן, הוא חייב לשלם על מה שהוא עשה. אז אם אתם רואים איזה מישהו גבוה ורזה עם קטם לדם מוזר על הראש, ישר תתקשרו למשטרה. ואל תתקרבו אליו. הוא מסוכן. בהחלט. אנשים במצבים כאלה נוטים לעשות טעויות. אין לי ספק שהוא בלחץ גדול ומסתתר, אבל מצד שני, הוא בטח לא יכול היה להתרחק יותר מדי, הוא עוד יתפס בקרוב. יאללה, ביי. ולכם הצופים, תודה רבה לכם שהייתם איתנו. להתראות.